שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב, ואני מזמין אתכם לצפות בנו, אתם במילא איתנו בתוכנית הביטחונית. אורחנו היום דוקטור מרדכי מוטי קידר, ותודה רבה שבאת לאולפן. ברכותיי על האולפן החדש. אין לי אלא להודות לך. לפני כל דבר אחר, מוטי גם אתה מוזמן, פרסומת אחת. בעל עסק, רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן, מתחת לנגן. זהו, מוטי, אנחנו עכשיו בדיבור עצמו, בתוכנית עצמה. אני רוצה להתחיל את המסע איתך היום עם סיפור שמלווה אותי, אותנו, הרבה מאוד שנים. עד היום אינני יודע מה אמת, לא אמת. אתה תפתור את העניין. המיתוס שעוסק באורח הזיר. שמתגלגל בארצנו, ואני שומע שגם בארצות אחרות, אם נגבור את המחבלים, ההרוגים, בשעה טובה ומוצלחת, צריך לומר, באור חזיר, זה כל כך נורא שהאחרים כבר לא ירצו לעשות פעולות טרור. יש משהו בשטות הזאת? אני שומע אותה לא מעט פעמים, שאלו אותי גם הרבה פעמים בנושא הזה, כפי שאתה יודע, החזיר באסלאם הוא, לדעתי, ההתייחסות אליו היא הרבה יותר חמורה. מאשר אצלנו ביהדות, זה סתם דבר אחר, אבל שם ההתייחסות היא הרבה יותר חמורה, ולכן יש אגדה אפילו שאומרת שהבריטים, כשהם שלטו בצפון הודו, והמוסלמים היו מפגעים להם ברכבות, זה מה שהם היו עושים, היו קוברים את הג'יהאדיסטים המוסלמים באור חזיר, וככה הדבר הזה. יש מי שטוען שזה אגדה אורבנית, יש מי שטוען שזה אמת, קשה מאוד לדעת מה קורה, מה קורה בדבר הזה, אלא מה? גם אם יש בזה אמת, אני חושב שא' זה בהחלט אפקטיבי, לא, לא ספק, לקבור מוסלמי באור חזיר, אין דבר משפיל יותר, מבזה יותר, גרוע יותר. איפה הבעיה? זה לוקח את הסכסוך היהודי, יהודי מוסלמי, שברור שהוא, שהוא סכסוך דתי, הוא לוקח את זה לרבדים, פסיכולוגיים, הרבה יותר עמוקים מאשר הוא נמצא שם. היום הוא נמצא ברובד הדתי, זה ברור. מכיוון שפה זה מדובר ביהדות שחזרה לחיים באמצעות המדינה, ויש פה בעיה לאסלאם. זה ברור, אבל זו בעיה אומר שכלית. ברגע שאתה מכניס את החזיר פה למשוואה, זה הופכת להיות לבעיה פסיכולוגית. שהיום אני לא בטוח שנמצאת שמה, על כל פנים לא בנוכחות הכל כך גדולה שתהיה לה, במרחב הפסיכולוגי או במרחב הפסיכיאטרי, הייתי אומר אפילו. אם אנחנו לוקחים את העניין הזה של החזיר. ובמילים אחרות, האם החשש שלי מהאקט הזה, זה לא רק מה שאתה מרם, אומר, ההחרפה של הדתיות שבתוך הסכסוך. הסכסוך <סכסוך> <זאת>, פעם, <סכסוך> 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 פעם לא היה סכסוך דתי, ואט אט הפך ונהיה... מניע... לא, לא, הסכסוך היה דתי תמיד. רק המרכיב הדתי כוסה על ידי מרכיב טריטוריאלי ומרכיב לאומי, מרכיב משפטי וכל מיני מרכיבים אחרים. אוקיי, אמרתי, אבל השיח בתוך הסכסוך בינינו לבין אוהבינו הפלסטינים, השיח לא היה שיח דתי, <סיע> זה... ואילו בשנים האחרונות הוא קיבל ממד דתי, הדיבור הפך <סיע> להיות דיבור לזר, דבר. זה לא רק, זה לא רק uh, הפלסטינים. הפלסטינים, דבר ראשון, זה, זה שכבה ראשונה. מסביבם יש עולם ערבי. מסביבם יש עולם אסלאמי. אנחנו מתמודדים מול כמו בצל. <מח> עם, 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 עם צד שני שהוא מורכב <מח> משכבות. אגב, גם המוסלמים בתוך מדינת ישראל, התנועה האסלאמית, היא עוד רובד, נכון, ידימה, עוד יותר פנימי בעניין הזה, כשלכולם יש את הנושא הדתי, הנושא הטרידוריאלי, מי כן מי לא, הנושא ההיסטורי, משפטי מי כן מי לא, אבל המרכיב הדתי נמצא שם. המרכיב, הנושא של חזיר, גם אל תשכח שהנושא של, של חזיר גם מתקשר לעוד דבר. אנחנו היהודים, על פי המקורות האסלאמיים, אנחנו צאצאי קופים וחזירים. זה, יש פסוק בקוראן שאומר את זה, זה מבוטא יותר בחדית', אז נכון, יש מי שאומר, לא, זה רק אלו שחיללו את השבת, ולא משנה, היהודים מזוהים, ויש כאלה שכשרוצים ל... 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 לבזות אותנו, אומרים שאנחנו, אכפד אל קרדו ואל חנזיר, נכדי הקופים והחזירים. כך שלהכניס את החזיר לתוך העניין הזה. זה לדעתי עלול להביא אותנו למה שהיה מגנומטרי. זה אולי היה צודק, אבל הדז'ה, כן, הה, הסערה שזה עלול לעורר, לדעתי תדחוף הרבה מאוד ישראלים להתחרט על העניין הזה. דרך חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים, כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור הרשמה.